הלכנו שוב ברכבת, אנחנו מצלמים את זה בפעם השלישית בערך, ואנחנו בדרך הביתה מהקניון בהרצליה, בבית הכוכבים. אז נראה לכם מה קנינו. ודבר ראשון, זה הכובע הזה מללים, הוא עולה 80 שקל, שזה הרבה אבל זה יפה, אז קניתי, וגם היה לי תלוש. ואז יש להם גם כל החנות ב-20 שקל על הפריט השני. אבל זה שקית של טופ-טן. הנה, ללים. אז פריט שני, קניתי בשיחה והייתה 20 שקל, כמו שאמרתי לכם, אבל מחירים מקופים זה 40 לדעתי או 50. זהו, ואני אנסה אותה, אין לי מושג איך עובד. לא, מי שיכול לצלם? לא. בטופ-טן קניתי שני צעיפים, כל האחד ב-40 שקל, שזה זה. זה ממש יפה, זה הכל אחורה. השני, זה... לא, מצלמות אותי כאילו. זה, שעלה לי 15 שקל. אני אוהבת את זה. מה? הוא עלה לי 15 שקל. טוב, אז קניתי גם באמריקן איגל, כמו שאתם יודעות, מוכרים שם גם דברים להלבשת תחתונה, אז אני לא אראה לכם את זה. זה מה שקניתי מאמריקן איגל. רגע, לכל הרכבת. לא. כאילו, כל 2,000 אנשים צופים בי ביוטיוב ומה אכפת לי מהרכבת. בסופר פארם קניתי כל מיני דברים שהם לא בשבילי, אבל נגלה בהמשך. אוקיי. קניתי את המסקרה הזאת, one by one, וקניתי את הסופט טאץ' ליפלוס בגוון 505 לדעתי, וזה גוון 400. הם שתיים מאוד מאוד יפים. במקום הם 90 שקל, אבל הם לא עלו 90 שקל. סבבה. זהו, זה מה שכל קניתי די הרבה. טוב, בוא נעבור לעדיקות. מה זה? היא קנתה גופייה עליי, היא עליה כי לא יודעת מה יש לנו, אנחנו רוצים ישר לקנות וללבוש. היא קנתה גם, מה זה? זה החולצה של אפשר. מאת שנים, וכמה עלתה? כמה עלתה לך גופייה? הגעתי 60 שקל. 60 שקל. ואז יש פה סטפי שחורה. זה מברשקה. היא קנתה משהו מברשקה כנראה. חולצה. שזה עטוף כמתנה, אבל זה לא מתנה. כל דבר שאנחנו קולות אנחנו מבקשות שיעטפו כמתנה, כי אנחנו סקוטות. כמה זה עלה לך עדי? אפשר לתרון. זה 40. כאילו, תראו, זה לארג' שאתם רציניים, כאילו, זה... מה זה? זה שמאל. חכי. מה רשום פה? אני מראה להם מה כתוב כאן. money need me. הכסף צריך אותי נראה לי. כן. גם עשיתי חזרה בבקשה. וגם היא קנתה במקניקה דברים שלא צריך להראות. ויש פה גם סופר פארם. וגם טופ-טן אחרי זה. טופ-טן. הרכבת תיכנס מיד לתחנה באר יעקב. באר יעקב? מה זה תחנה חדשה? טוב, היא קנתה 2 כאלה, ספרי לי גושלק. ועלו 2 גם. ואז גם את העלה כזה מג'ייד, בטח 10 שקלים, משהו כזה. 12. זהו, זה הדיקון. ואת הארנק הזה מטופ-טן. חדש שלי. שהוא עלה 40 והיה את השני בחצי מחיר שאני קניתי. מותר להראות את זה? לא. לא? אוקיי. את מה? אמריקן איגל. טוב, אז גם היא קנתה משהו באמריקן איגל שאסור להראות. ואז יש פה מק, שזה תמיד דברים יקרים, אז זה הכי כיף להראות משהו במק. היא קלטה את המקאפ הזה מינרל, של המינרלי כאילו. מקאפ נוזלי מועשר במינרלים, 195 שקל. והיא גוון תראי אותו. NW20. יש לו כזאת אריזה ממש יפה.
זה מט כזה. היא קנתה גם את הדבר הזה שיש... החולצה השיר תסתיר את הפנים אם אתה רוצה שיראו אותך. לא. מברשקה. וזה עם קפוצ'ון, זה דווקא ממש חמוד, אבל... מברשקה, וזה עלה 140 שקל. וזהו, זה מה שהיא קנתה. יש פה משהו. זה מה שלבשת. טוב, זהו. נראה לי שומעים אותי לא עושה את המסטיק. איזה פדיחות מעיין. כמה זמן זה? 5 ומשהו דקות. טוב, אז יש לנו... רגע, אז כמה בזמן? אבל לא, אני לא רוצה לפתוח את שלי. אז אני לא אפתח. מה יש אז שאפשר להראות פה? מה קנית? זה רק זה. טוב, אז זהו. היא לא רוצה להראות. טוב, תראי, אבל תפתחי בעדינות שנוכל אחר כך להחזיר את זה. מה קנית בכלל? אתה נכנס. וואו, היא קנתה מכנס מהמם. הלוואי והוא היה שלי, אבל הוא עולה 150 שקל ו... 160. דברים כאלה אני מבזבז פרטים ממך. זה צבע מרון, ואני מרון. בורדו כזה. בורדו. זה מברשקה. הוא נראה מכוער ככה שזה. באמת? לא. אז הוא יפה. יושב יפה לגוף. ויש פה ריצ'רצ'ים כאלה. זה עלה. נחתך המחיר, אבל 160. ויש לו גם ריצ'רצ'ים למטה. תראו איזה מושלם. בבקשה. זאת אומרת, הם נוסעים בתחנה הקרובה רחובות נפט נעימה. תראי, אני מקבלת תדירות. דקה כמה דקות. מעיין, בוא נעשה מההתחלה. לא. נסתדרו, זה כולה על זה. יאללה, זהו. וטופ 10. משהו טוב. ארנק קניתי. קניתי ארנק כזה רק באפור. זהו. טוב, זהו, אז...